חברים, אמון נמצא בבסיסה של כל מערכת יחסים ושל כל קשר. אני בטוחה שתעדיפו להכניס לחיים שלכם אנשים שיש לכם קשר כנה איתם, ולהתרחק מהתנהלות ומעסקים עם אנשים שאתם פחות סומכים עליהם. בדיוק לשם כך, חיוני לבנות אמון עם אנשים חדשים, גם בזמן ההיכרות הראשונית וגם לאורך זמן. כדי לתת לצד השני גם הרגשה שיכול לפתוח בכם, וגם לוודא שהצד השני נותן לכם הרגשה שאתם יכולים לפתוח בו. אז כיצד יוצרים אמון? שאלה גדולה עם תשובה מאוד מאוד רחבה, אבל אני אתן לכם ככה כמה טיפים שיעזרו לכם בפגישה ראשונה עם אדם חדש. קודם כל, נסו לספר על עצמכם בצורה כנה, ששפת גוף שלכם תהיה אותנטית, משוחררת, פתוחה. לחיצת יד נכונה, זה אומר לחיצת יד שהיא לא חזקה מדי וגם לא רופסת וחלשה מדי. עמידה מאחורי המילים שלכם. הרבה אנשים אומרים, אני אתקשר אליכם מחר, אני אשלח לכם מייל, אני אעשה ככה, ולא עושים את זה. ברגע שאתם תגידו שתעשו משהו ותעמדו מאחורי המילים שלכם, אתם תתבלטו מעל כל כך הרבה אנשים. יש עוד ערך לבנות אמון, ובעצם להקפיד לבנות תדמית אינטרנטית אמינה ונכונה. כולנו עושים גוגל אחד על השני היום. ברגע שבן אדם מסוים יעשה לכם גוגל ויראה שיש לכם אתר שמייצג אתכם נכון, שאתם מציגים את עצמכם, כמו שאמרתם, ברשתות החברתיות, ואפילו יש כתבות שונות עליכם ברשת, זה כבר יעזור לבנות אמון במי שאתם ובמה שאתם יכולים לספק כבעל עסק. אז אני רוצה שאתם תהיו המבקרים של עצמכם. תחשבו איך אתם משדרים את האמינות שלכם בפני בן אדם חדש. האם יש לכם מה לשפר? האם יש לכם מה לשמר? אתם תדעו. שיהיה בהצלחה.